ברשות ראש הישיבה, ברשות המחברים החשובים, ברשות הרב מלמד והרב רימון, תמיד רבנים מתחילים בדברי התנצלות. אז ההתנצלות שלי פשוטה, לא כתבתי שום ספר בהלכה, לא בניגוד למה שהוצג בהתחלה, כך שאני יחסית יותר אובייקטיבי, כי אני לא מדבר על מה שאני כתבתי. לפני כמה שבועות, כאשר סיפרתי לתלמידי הכולל במעלה אדומים, שיצא ספר חדש בהלכות כשרות של הרב קנול והרב אריאל, שמחו מאוד התלמידים ואמרו לי, סוף סוף הרבנים שלנו כותבים ספרים בהלכה, התכוונו לספרים של הרב אריאל והרב קנול, לספרים של הרב רימון, לספרים של הרב מלמד, שכותבים בהלכה, ושמחו מאוד ושאלו אותי מה דעתי. אמרתי, אף לבפלא, מצוין מאוד ש... תלמידי חכמים מבית מדרשינו כותבים ספרים בהלכה. ואז חשבתי, והדברים הועלו גם על ידי המנחה וגם על ידי רב שמואל, שאלתי את עצמי למה סמכו. סמכו מפני שרבנים שלנו כותבים בהלכה, קצת מסלק מאיתנו רגשי נחיתות, גם אחותינו בבית המלך, גם אנחנו כותבים ספרי הלכה. או ששמחתם נבע מהסגנון, הצורה, הנוחות שמאפיינים את כל הספרים שנתחברו על ידי מחברים שיושבים כאן בהלכה, הנגישות הקלה אל הדברים, שהדברים לא יהיו קשים כעורב אלא מאירים ומסבירי פנים, או שמפני שהם הניחו שיש פה פסיקה שונה. פסיקה שונה, המכונה בז'רגון פסיקה ציונית דתית. והשאלה אם יש דבר כזה פסיקה ציונית דתית, ואני רוצה להתייחס כמובן לנושא של החומרות והקולות, האם יש דבר כזה פסיקה ציונית דתית בהקשר של חומרות וקולות. כפי שהציג הרב שמואל בצגק בפתיח שלו, החומרות והקולות נובעות מתוך ספקות. אין סנהדרין, אין מי שיכריע, ויש דעה שמחמירה, ויש דעה שמקילה, ומכוח כך יש ספקות בהלכה, מתוך כך נוצרות החומרות והקולות. אז לפני שנכנס לעובי הקורה הלכתי, אני רוצה להזכיר את הדברים המפורסמים של הרב זצ"ל בעניה. הרב זצ"ל בעניה אומר שהחומרות זה לא תקלה, נכון? זה נובע מזה שאין לנו כוח להכריע. הוא אומר, היא גופה, היא גופה. בזמן שעם ישראל היה בעל עוצמה רוחנית פנימית גדולה, אז זה מה שהזין את העולם הרוחני שלנו. אבל עובדה שאנחנו לא מסוגלים להכריע בהלכה, זה מעיד על חולשה פנימית, על איזה חידלון בעוצמה הפנימית הרוחנית שלנו. האיזון בא על ידי החומרות ההלכתיות. האיזון בא על ידי משהו חיצוני שמאזן או ממלא את המקום של מה שחסר לנו בפנים. ולכן כותב שם הרב קוק באותה פסקה בעניה, זה בעניה שבת, שלא צריכים למהר, כל כך למהר לבטל את כל החומרות מתוך איזו מחשבה שהנה יש פה עידן חדש, אנחנו נמצאים בעידן שלא צריכים כבר את החומרות. הוא אומר לא. לא, מה פתאום? עד שלא יקום הסנהדרין, מה שיבטא איזו שיבה של העוצמה הפנימית הגדולה שלנו, אין לזלזל בחומרות. כך כותב הרב. אבל למעשה, כשאנחנו מדברים על ההיבט ההלכתי, אזי זה כבר יותר מסובך. כשהפוסק נמצא מול חומרה וקולה, מול מחלוקת, בין גדולי ישראל, אז הנתיב הראשון, וזה הזכיר אותו הרב שמואל, זה נתיב ההכרעה. אבל השאלה כיצד מכריעים. לדוגמה, יש מחלוקת רבי משה פיינשטיין לרב שלמה זלמן אוירבך, איך מכריעים בה? האם די לומר ליבי אומר לי שרב שלמה זלמן אוירבך צודק? לפעמים בשיעורים של רבו אשר וייס אומר ליבי אומר לי שזה לא נכון. ליבו הגדול של רבו אשר וייס יכול מכוח תחושת הלב לומר הסברה זאת נכונה, הסברה זאת לא נכונה. יש רק בכתובות שאגונה מתירים על ידי ליבי אומרת.
זה בסדר, אבל זה בענייני עגונות, יש כידוע כל מיני כללים שונים. אני בכל אופן לא מרגיש כזה שמסוגל להכריע בשאלות של רב שלמה זלמן נויר בר, שנחלקו בהם רב שלמה זלמן נויר בר ורב משה פיינשטיין. אין לי הוכחות כל כך מופתיות שמבטלות לגמרי דעה אחת ומשאירות את הדעה השנייה כדעת יחיד. בכלל אני בתור ראש כולל רוצה תמיד להסביר, כמו כל רם, למה השיטה הזאת צודקת, ולמה השיטה הזאת צודקת, ואחר כך חוזר לשיטה הזאת, ואחר כך חוזר לשיטה הזאת, בסוף אני משתכנע ששניהם צודקים. אז אצלי בדרך כלל, זה נשאר בתורת ספק, שיש פה מחלוקת. יש מי שאומר דעה מתירה, ויש מי שאומר דעה מחמירה, ואני לא מסוגל אחי. גדולי ישראל מסוגלים לאחי, אני לא מסוגל אחי. ואז אני נכנס לכללי הספיקות. שאותם הזכיר רב שמואל, יחיד ורבים, ספרים שהתפשטו בישראל, יחיד ורבים, כבר אמרו גדולי ישראל, שזה לא כלל כל כך פשוט. מי ימנה היום את הרבים, ומי ימנה היום את היחיד? מי יודע מי זה היחיד? מי זה הרבים? יש מחלוקת בין שני גדולי ישראל, אני יודע מי כל השיירה שהולכת אחרי גדול זה, ומה השיירה שהולכת אחרי גדול זה, לא יודע. וכבר זה דבר מסובך. לחי על פי רוב חוכמה ורוב מניין. זה טוב, אם אני דוגמה אחלוק עם רב משה פיינשטיין, אני אגיד, רב משה פיינשטיין רוב חוכמה ורוב מניין, לעומתי. אבל כשיש מחלוקת בין שני גדולי ישראל, אני יודע מי זה רוב חוכמה ורוב מניין. לכן מה שנשאר בתור הכלל הפשוט ביותר, זה מה שהזכר במסכת עבודה זרה, הזכר כאן. שכשיש מחלוקת בדינים דאורייתא לא חומרה, וכבדינים דרבנן בכולה. וזה לכאורה כלל ברזל. כלל ברזל. שלא משאיר כל כך בגמישות. לא כל כך הבנתי את הגמישות של הרב שמואל. זה כלל ברזל. ספק כאשר יש מחלוקת הפוסקים בדין דאורייתא לא חומרה, כאשר זה דין דרבנן בכולה. יש כאלה שאומרים שזה תקונה מיוחדת, ויש כאלה שאומרים שזה נובע מעיקרון שספק הדאורייתא לחומרה, ספק הדרבנן לכולה, אתה לא יודע כיצד להכריע. ספק הדאורייתא לחומרה, אתה לא יודע בדרבנן, ספק הדאורייתא ספק הדרבנן לכולה. אחרים אומרים שזה תקנה מיוחדת. מכל מקום זה כלל ברזל. ורואים הראשונים שזה כלל ברזל. חלק גדול מן הראשונים שואלים על הגמרא שמופיעה כמה פעמים, שמי שרוצה לעשות כבית הלל עושה או כבית שמאי עושה, הם שואלים איך אפשר לעשות דבר כזה? ספק הדאורייתא לחומרה, כשאם יש מחלוקת בדאורייתא צריכים להחמיר, אם יש מחלוקת בדרבנן, מקילים. אין גמישות שאתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אז כל הראשונים שואלים, איך אפשר לעשות כבית שמאי, מי שרוצה לעשות כבית שמאי, מי שרוצה לעשות כבית הלל. והתשובות שלהם זה כל מיני תשובות מקומיות, חלקם אומרים, אפשר לעשות מה שרוצים, כאשר בכל צד וצד יש כולה וחומרה. כיוון שבכל צד וצד יש כולה וחומרה, אתה יכול לעשות כבית שמאי, או שאתה רוצה, אתה יכול לעשות כבית הלל. אחרים אמרו, מדובר בבית הלל ובית שמאי, דהיינו בתי מדרש גדולים ונקיים, אז אתה יכול לבחור את הבית מדרש שאתה רוצה. זה מה שונים הראשונים, הריטב"א, הרשב"א ואחרים. אז יוצא שבאופן כללי, באופן פשוט, כאשר נתקלים במחלוקת בין פוסקים, כלל ברזל. אתה לא יודע להכריע, אז בדאורייתא תחמיר, בדרבנן תקל. לכאורה לפי זה לא תיתכן שום פסיקה ציונית דתית שונה. אבל זה לא פשוט. למה זה לא פשוט? מכיוון ש... השאלה הראשונה, מה זה נקרא שיש מחלוקת בין הפוסקים. היום עם ספרי הליקוטים, אז יש איזה ספקטרום שהולך ומתרחב עם הזמן. כל פעם מוצאים איזה פוסק אחד, מתוך חיפוש היום בספר, זה נקרא הפרויקט הזה, אוצר המשפט, נכון? חוכמה. אוצר החוכמה. אז אתה תמצא עוד איזה פוסק שיחמיר. ועוד איזה פוסק שהקל, וכל הזמן הספקטרום הולך ומתרחב. אז
הכל הופך להיות ספק, ואני לא יכול להכריע, אני לא יכול להכריע כמו איזה רב, איזה פויסק, איזה בעל שוט שאף פעם לא שמעתי עליו, ושוודאי היה פי כמה יותר תלמיד חכם ממני, ואותו פוסק מחמיר, ויש עוד אחד שמקל, ואני לא יודע מה לעשות. יש תשובה מפורסמת של השבותי יעקב, שכותב, ודע שאין דעתי נוחם באלה ספרי ליקוטים של החונים, כמו לחם הפנים, וגנת ובאר היטב. כי לא היטיבו אשר דיברו, שהם רק מעתיקים מספר על ספר, לבדוק בחורים וסדקים כל מקום שימצאו איזה חומרה מציעי בידם לעתיקם, ואל תסמוך עליהם כלל. זאת אומרת, מלקטים חומרות, מלקטים חומרות, מלקטים חומרות, בסוף, בכל נושא יש לך מן הקצה לקצה. נו, מה אתה עושה? אם לא ילקטו את זה, אם לא ילקטו, זה לא יהיה קיים. אני חושב שבדורות עברו לא ליקטו. לא ידעו. ראשית כל חלק גדול היה באמצעות מסורת. הנוגש הייתה, הנהיגו באותו מקום, ואף אחד בפולניה לא ידע מהחומרות של הונגריה, ואף אחד בגרמניה לא ידע מן החומרות, לא שבגרמניה, שלא שבהונגריה, ולא שבפולין. ועכשיו, בגלל ספרי הליקוטים, אתה מקבץ את כל החומרות שבעולם, ומנגד גם את כל הקולות שבעולם. ואז זה מגדיל את הספקות פי כמה וכמה. אז זה נקודה אחת. ודבר שני, נדמה לי, אני לא יודע, תגידו לי אחרת, כל הרבנים המחברים ספרים, האם באמת אתם בכל פעם כשראיתם מחלוקת, אז ראיתם זה דורייתא, פסקתם לחומרה, וזה היה בן רבנם, פסקתם לכולם. לא נהגתם כך, כך אני מניח. זה לא נכון, זה ודאי היה ביסוד העליון. כל פעם שיש את המחלוקת, אמר שלמה זלמן, רבי משה פיינשטיין, איתה הכרעת לכולם? אה, הכרעת לחומרה אם זה היה דאורייתא? הרב אליעזר. זה לא כלל היחיד, אבל זה הכלל הראשון. ודאי זה כלל ראשון, אבל אני לא חושב שזה ככה, ומיד אני אסביר גם למה. אני גם אסביר למה זה לא כך. מכיוון שאנחנו מכניסים, כלומר, הפוסק, הוא בדרך כלל, מה זה מסורת הפסיקה? מסורת הפסיקה, רב שלמה זלמן, רב משה פיינשטיין, מלכות שבת, איזה מסורת פסיקה יש לך בזה? אז יכול להיות שמישהו יגיד, רבי המובהק זה רב שלמה זלמן. דוגמה, אני בענייני שבת, רבי המובהק זה רב שלמה זלמן. ויש לי כבר את הכלל, שמי שיש לו רב יכול לפסוק כמו הרב, יתעלם מיתר הדעות. אבל לא בכל נושא, בענייני כשרות, אין לי רב מובהק. יש לי שח, יש לי תז, יש לי חוכמת אדם, אחר כך יש לי עוד ספרים, ספר הכשרות של הרב קנול והרב אריאל, זה יש לי. אין לי בזה רב מובהק שאני למדתי מפי וענייני כשרות. אז אני רוצה להגיד, בכל אופן, להזכיר שני עקרונות, שאני חושב שהם משפיעים, אחר כך אני אשמח לשמוע מהרבנים המחברים, אם הם יתחשבו בכללים האלה. הכלל הראשון, זה ש... כשבאים להכריע, הרבה פעמים מתחשבים בערכים רוחניים, תורניים, שהם מאוד משמעותיים. כמו הימרה המפורסמת על אותו, בשם רב חמי בריס, ששאלו אותו שהייתה איזה, הייתה חשש למחלה, והוא אמר שאפשר לאכול ביום הכיפורים, אז אמרו לו, איך אתה מקל ביום הכיפורים? הוא אמר, אני מחמיר בפיקוח נפש. כתוב ברמב"ן בתורת האדם, מחמיר בפיקוח נפש. שני רב חיים כתוב. אז כך, יש מי שמקל בענייני טהרת המשפחה בגלל שהוא מחמיר בערך המשפחה. ואחר כך, יש דברים, אנחנו מחמירים בענייני ארץ ישראל. ודאי שאחד השיקולים של הרב קוק לענייני היתר המכירה זה בגלל שהוא החמיר בענייני בניין הארץ. ואחר כך אנחנו מחמירים בסוגיית איבה. מחמירים בסוגיה של שלום. שלום, כמובן, בינינו. המחמירים בכיוון הפוך ושלום עם האויבים שלנו. אבל זאת אומרת, לוקחים בחשבון עקרונות תורניים מובהקים שהם משפיעים על ההלכה. ולא, לא, זה לא שיקולים אקס חוץ הלכתיים, כי בעניין הארץ זה עניין הלכתי. ובעניין המשפחה זה עניין הלכתי, ולוקחים את זה בחשבון. אבל איך זה נכנס עם ספק דאורייתא לחומרא?
זה נכנס מכיוון שיש פה משהו תורני נוסף. זה גם תורה בעניין הארץ. זה משהו של תורה. זה משהו של תורה. הרגע אני אולי אוסיף עוד כלל, אבל זה משהו של תורה. זה משהו של תורה שצריכים להתחשב בו. לא. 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 בניין הארץ, לדוגמה, זה שיקול שאנחנו מכניסים אותו. אז תראה, יש דברים, שהכניסו בעבר פחות. גדולי ישראל התפרשו בזה פחות. מושגים ודרישות. טוב, אז עוד מעט נגיע לזה. הדבר השני, שאני חושב שהוא לא פחות חשוב מזה, שאנחנו, וזה מה שהזכיר בסוף דבריו הרב קנול, אנחנו צריכים להתחשב בציבור שאליו אנחנו פונים. והציבור, כשהרב אליושיב בא לפסוק, הוא רואה בפניו את הציבור החרדי. וכשהרב אליעזר מלמד, או הרב קנול, או הרב רימון, כותבים ספרי הלכה, הם רואים בפניכם, בפניהם, את הציבור שלנו. תגידו, איפה זה נכנס להלכה? אני חושב שזה נכנס להלכה, לכל הפחות, במושג שבשעת הדחק אפשר לפסוק אפילו כדת יחיד. אמנם יש מחלוקת, אם בשעת הדחק אפשר לפסוק כיחיד, אפילו כנגד רבים, רק באיסורים דרבנן, או אפילו באיסורים דאורייתא. ודאי שהתחשבות ביכולת של הציבור לקיים את ההלכה, זה ודאי מוגדר כשעת הדחק, וכשעת הדחק פוסקים כיחיד כנגד רבים. על אחת כמה וכמה, כאשר זה יחיד מול יחיד, אלא מה? זה דין ספק דאורייתא. ודאי שאפשר לפסוק כדת יחיד. ולכן אפילו אם זה בניגוד לעיקרון של, שבמחלוקת דאורייתא צריכים להחמיר, אני יכול להגיד, אני סובר על היחיד, סובר כיחיד. אני רוצה להביא כמה וכמה דוגמאות. בקצר. כשהיה הסיפור עם ההוראה של הרב אליושיב, שאסור להשתמש במעליות שבת. וכך הוא הורה, שאסור להשתמש במעליות שבת. אז אחרי שבועיים או שלוש יצא פסק שמותר כן להשתמש במעליות שבת. מה קרה בשלוש שבועות האלה? שבאו כמה רבנים, אמרו לו הרב אליושיב, במחילה, אתה יודע מה המשמעות שאפשר להשתמש במעליות שבת? בראשו של דבר שבכל המגזר החרדי יצרו לבנות בתים עם שתי קומות. אתה יודע כמה זה יקר את הדירות? ואז כבר צירפו לזה עוד כל מיני סבורס של גרמה וגרמה וכל מיני חשבייס, ובסופו של דבר הוא הקל. אבל אחד הנימוקים היה, אתה לא מבין, אתה מבין, זה גזירה שהציבור יכול לעמוד בה. לפני ימים אחדים לימדתי בכולל אצלנו את הלכות טבילת כלים. לא פשוט מבחינה הלכתית, בכלל לא פשוט מבחינה הלכתית להשתמש בכלים שלא טבולים גם כאשר אתה אורח. הסברה הפשוטה שאסור. הרב אליעזר מלמד בספרו אומר שזה מותר, בספרם של... זה אסור, אבל האוכל לא נאסף. ודאי שהאוכל לא נאסף, אתה לא יכול להשתמש בצלחת שלו. מה? לא יכול להשתמש. אני יודע מה שרב יעקב אריאל כתב. אני מסכים איתך שזה לא פשוט. זה לא פשוט, לא פשוט בכלל. עכשיו לא ניכנס לזה, זה לא פשוט בכלל. הרב אליעזר מלמד בספרו אומר שלמרות שזה לא פשוט, אפשר להקל. בספריהם, ספר כשרות, מופעות, מופיע הדעה מחמירה, ואחר כך כתוב יש שקל. אבל זה לא פשוט בכלל. מה? זה לא פשוט. בפשטית, בפשטית זה אסור, איסור גומר. אחרי השיעור, אחרי שהסברתי לכל התלמידים שזה לא פשוט, אמרו לי, אבל זה מותר, וזה, התחילו להביאו את הספר של הרב מלמד, ואחר כך חד זרד, והביא לי ספר אחד, ואמרו לי, יש ספר בית אבי. אמרתי, שמעתם על הספר הזה? לא, הוא מקל. אמרתי, שמעתם על הספר? לא, אבל כתוב בבית אבי. בית אבי. אחר כך אמר לי אחד התלמידים, מה אתה רוצה? אתה רוצה שאני לא אוכל אצל הסבתא שלי? אתה לא רוצה שאני אוכל אצל הדוד שלי? אמרתי להם, ניצחתם. בסדר. אז אפשר לסמור בשעת הדחק על הדעות המקילות, וככה אנחנו נורא.
וזה בדיוק מה שהורס הרב אליעזר מלמד בספרו. אמר, אסור, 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 אבל מי שרוצה יש לו על מי להקל וכו'. בדיוק, מכיוון שזה בשעת הדחק, אבל זה הופך להיות שעת הדחק ציבורי לכל הציבור שלנו, לפני שרב הציבור באמת לא יודע שצריכים לדבול, לא כולם מקפידים על טבילת כלים, ולכן זה הופך להיות שעת הדחק, אבל שעת הדחק שקובע פה אפשרות להסתמך על דעת יחיד. ודוגמה אחרונה, אחר כך אני אוסיף עוד איזה משפט ואני אסיים, משפטים על זה. לאחרונה בקהילה שלי עסקתי בהלכות תולעים. עכשיו הגענו לסוגיית התותים. ומאוד התלבטתי מה להגיד להם. להגיד להם, תרחצו שלוש פעמים ואחר כך תשפשפו תות-תות עם ספוג. כפי שמורה מכון תורה וארץ. אני יודע, אני יודע מה שכתוב. אמרתי לעצמי, מה אני אגיד להם? תיקחו תות-תות, תשרו אותו רבע שעה בחומרים, ואחר כך תשפשפו תות-תות עם ספוג. לא שייך, כמו שאומרים, לא שייך. לא, לא, שר תות. אם זה צריכים לקנות ושזה תותים ברמה, תותים טובים, לא מקולקלים, יישר תות. לא, לא, יישר תות, יישר תות, יישר תות. אבל זה לא זה, אני ידעתי שזה לא שייך. אז התחלתי לצרף כל מיני חשבי נס וחשבי נס ועוד חשבי נס ועוד צירופים וצירופים, ואמרתי להם, מספיק לשרות את זה פעמיים בתוך מים עם סבון, רבע שעה ודה. למרות שאני יודע שזה לא 100%. כי אחרת, דברנו יתקבלו. אבל יש סכנה גדולה ממה שאני אמרתי. למה? מפני שצריכים לדעת, וזה בעיקר מתייחס לספרי ההלכה שנכתבו, שספרי ההלכה הם גם מחנכים. הם מחנכים לנאמנות להלכה, מחנכים ליחס להלכה. לדוגמה, אמירה כזאת. בכל מקום שיש תעודת כשרות, אפשר לסמוך. בכל מקום, למה? כי עד אחד נאמן ביסורים, וזה נכון. אז מה זה אומר לאדם הדתי? לא צריך בכלל להתעסק בענייני כשרות. הכל כשר, הכל בסדר, וזהו זה. אפשר להוריד את סוגיית הכשרות מן התודעה שלנו, וגמרנו. הכל כשר, אין שום בעיה. הכל חלק. איפה שאתה הולך, הכל בסדר. ואז תחום הכשרות הופך להיות תחום שאדם בכלל אין לו שום יחס כלפיו. הכל בסדר. אני אביא דוגמה. כשלמדנו תולעים בכולל, אז תלמידים, שאלתי את התלמידים. דבר ראשון, הם היו בטוחים שיש אחד בשם הרוויה עם מלא חומרות, הוא המציא את התולעים. אז שאלתי את התלמידים, אתם פעם אחת ראיתם על איזשהו ירק תולעת? אמרו לי, לא, לא, אין דבר כזה, אין, אין, אין. רצתי למכולת, חיפשתי בתוך כל הירקות שהיו שם, מצאתי איזה עלה עם כמה תולעים, הבאתי את זה חזרה. אמרו לי, מה אתה מדבר? זה לא תולעת, זה סתם לכלוך. אמרתי, כן, אבל לכלוך הזה, כפי שאתם שמים לב, הוא קופץ וגם רץ. השתכנעו שיש תולעים בירקות. אחר כך התחלנו לדבר על תותים, אמרו לי, תותים, אין, זה סתם המצאה, זה סתם חומרה, רוצים סתם למנוע מאיתנו מלאכול תותים. עד שבא אברך אחד, וקנה תותים במכולת. והתות הזה עבר מיד ליד בבית המדרש. באמת, תמונה סוריאליסטית, תותים עוברים בבית המדרש. וכולם ראו שיש על גבי תותים תולעים. זאת אומרת, לפעמים הבעיה שהכולה יוצרת איזה חוסר מודעות גם לדברים שנצרכים. איזה מין תחושה שבסך הכל בסדר, למה? יש חומרות, תולעים זה חומרות של הרוויה, וזה חומרות של הרב הזה, וזה חומרות בהלכות שבת של הרב הזה. ואז ממילא, הכל חלק, הכל פשוט, הכל ברור, ואפילו דברים בסיסיים נעלמים מן התודעה. הדבר האחרון שאני רוצה להגיד, שני דברים. דבר ראשון, אני חושב שבישיבות צריכים להחמיר. אנחנו בישיבה, אני אחראי על הכשרות בישיבה, אנחנו מקפידים שכל מה שייכנס בישיבה, ימהדרי, מדין חינוך, מדין חינוך. כי אם בישיבה לא יתחנכו לאיזה רמה גבוהה, אז מה יהיה כשיעזבו את הישיבה? ככה אני חושב. מה?
אני חושב שבישיבות צריך להיות סטנדרט יותר גבוה, כדי בכל הפחות מתוך מגמה חינוכית, אחרי ש-18 שנה אדם חושב שאפשר לקנות בכל קיוסק או בכל כל כזאת מכונית שמסתובבת ליד בסיסים צבאיים, אפשר לקנות בכל מכונית כזאת סנדוויץ', סוף סוף הוא מגיע לישיבה, הוא לומד שיש הלכות כשרות ויש הקפדות. ודבר נוסף, אחרון, ובזה הנקודה האחרונה, מישהו בשבת במקרה הראה לי את החוברת השבועית של רבו אשר וייס. ולא יודע, הראה לי, לא יודע משום מה הראה לי, ודפדפתי, תמיד יש איזה סייעתא דשמיא. האם צריך לחשוש למיעוט בנתינת הכשרים? כך הוא נשאר. אז מי ששאל אותו, בשמה צריכים, למה צריכים לחשוש למיעוט בנתינת הכשרים? למה צריכים לחשוש? תמיד הולכים על פי הרוב. אז אני מביא תשובה של הישועות יעקב, וכל דבר תקנה שעושים בתמידיות לרבים, יש לחשוש בו אפילו למיעוטה דמיעוטה, ולא אזלינן בתרוב אלא במקרים. מה זה מקרים? במקרה בא לפניך, שאלה ספציפית, בזה אתה הולך אחרי הרוב. רק כשבאים לעשות תקנות, חוששים למיעוט, והראיה שלו, והוא מביא אחר כך מישהו דובב משרים, מהרמב"ן בגיטין יוזן עמוד ב', שהרי כתוב שתקנו שהבתולה ניסית ביום רביעי, שאם היא לא תנת בתולים ישקים לבית הדין. מה, חושדים שכל בנות ישראל שניסעות, הם זינו? ותראה, זה בתקנה קבועה, חוששים אף למילתא דלא שכיח. לכן, שאלה, אז כל כך רציני, לא יופיע ברמב"ם, לא יופיע בתורת הבית של הרשב"א, לא יופיע בעוד כמה ספרי ראשונים, שאלה לא פשוטה. זה בדיוק מה שהוא מוכיח, הוא מוכיח שבתקנות ציבוריות לוקחים בחשבון אפילו מיעוט. יסוד כל כך גדול, הרמב"ם הוא ספר מאוד שיטתי. לא יכול להיות שבהלכות ממרים, איפה שהוא כותב זה לא יהיה כתוב. אי אפשר לבנות יסוד לכלל ישראל על פי שו"ת אחד, אין דבר כזה. זה על פי שו"ת אחד, זה על פי גמרא אחת שממנה הוא למד יסוד. הרי מה אנחנו עושים כל היום בבית המדרש? לוקחים סוגיות, מזה גוזרים כללים, אז הוא גזר כלל, אז מה? אז אתה מחפש שהרמב"ן יכתוב ספר של כללים? אבל לא היה צריך לתקן תקנה, לפי זה דין גמור. זה דין גמור, למה חכמים תקנה? אז הוא אומר, יש פה איזשהו כיוון. הוא לא אומר שזה דין. ברור שחכמים תקנו, יש דברים שחכמים תקנו. אבל הוא לא מלמד כלל, הוא לומד בזה עיקרון מנחה. עיקרון מנחה. אפשר להגיד, בסדר, נגיד פה זה יוצא דופן, אבל זה מה שכתוב. תקנה קבועה, חוששים, אף למילתא דלא שכיחא. אז הוא אומר, יש פה איזה עיקרון מנחה. יש פה איזה עיקרון, אפשר להגיד שלא תמיד ליישם אותו, אז יש פה איזשהו כיוון להבדיל בין מקרה ספציפי שבא לפניך. אנחנו יודעים שדין רוב בבית דין, אמנם רב חיים אומר שזה שני דין, אבל דין רוב בבית דין הוא לא דבר מקרי כל כך, כל הלכה אנחנו פוסקים על פי רוב. רב חיים עשה צווי דין, אני לא בטוח שהוא צודק, זה לא מקום עכשיו, זה נושא ארוך, זה לא פשוט, אני לא מקבל את זה שזה כל כך פשוט. אני מסכים שזה לא פשוט, אני מצטט את זה. יעשו בזה מה שרוצים. אני מצטט את זה כי ראיתי את זה במקרה בשבת. זה יתחבר לי לדברים. אחר כך הוא מביא לגבי מיעוט שאינו מצוי וכו'. טוב, אז... בסדר, השגחה לא טובה, היא קבועה, מקיימת, מנפיקה, כל הזמן. מה? שהשגחה לא טובה, יש לה קביעות. כן, זה... לכן חייבים לבדוק את זה. זה מה שרציתי לומר. תודה רבה.